דובי. בחרה של אוזניות, שמתי את המונופוני, כאילו, לא נגעתי במה, הם התקרפו לי, השחור הזה, באוזניים. אין ובאתה? יאללה, ידעתי. ונם. מה זה היה אבדייט ל-CS? אה, לא מעניין. יאללה. השתנה לו ה... זה על הפנים. דפיטד. אה לא, פייסטור. הבאתי אוכל, אני שם מיוט, אני רואה סופרנוס, יאללה. First time.